האופניים המעופפים. בואי נתחיל. אבא שלך עסוק בטלפון, נכון? אז אולי נמשיך להתאמן לבד. זה לא יכול להיות כזה קשה ללמוד את זה. אתה זוכר את הפעם ההיא שנפלנו? התנדנדתי, מה אם זה יקרה לי עוד הפעם? אולי אצטרך לנסוע עם גלגלי עזר עד סוף החיים. טוב, תגידי לי מה את צריכה, ואני אנסה לעשות מה שאני יכול כדי לעזור. אבא שלי. אני פשוט צריכה שהוא יבוא לעזור לי, אבל הוא תמיד עסוק מדי. בלהציל גורי כלבים. תני לי לחשוב, בטח יש משהו שאני יכול לעשות. קונקסוני, תקשיבי, יש לי רעיון. באמת? אבל אתה בטוח שזה יעבוד? קצת אמונה. את מסתכלת על ציפור מדברת, את יודעת? אני יודעת, לא התכוונתי שאני לא מאמינה לך. יופי, בסדר. זוזי הצידה בבקשה ותני לציפור לעשות קסם! וואו! תודה! ברוכה הבאה לחברת התעופה של סיו. מוכנים להמראה? יש, זה מושלם! הופ הופ הופ. ועכשיו הטייסת מתבקשת להגיע לתא הטייס. בסדר. מתחילים. וואו! אפשר לנסוע לכל מקום עם קסם. הכל בשבילך! אז איפה נתחיל את ההרפתקה שלנו? יש עולם גדול שם בחוץ, קונקסוני. אז בוא נמהר ונראה את כולו. איי, קפטן! תחזיקי חזק, אולי יהיו רעידות. יש! יהו! תמיד כל כך כיף לרחב. יהו! כאן מדפשים בין עננים, גבוהים כפליים עד השמיים. ניסע ונדבש ונטוס על אופניים. יום קונקסוני! אפשר לנסוע לכל מקום בעולם. מעלה ויותר גבוה. כיף נמחה, כיף לחבר. יש! תמיד כל כך כיף לרחב. כאן מדפשים בין עננים, גבוהים כפליים עד השמיים. ניסע ונדבש ונטוס על אופניים. יום קונקסוני! אפשר לנסוע לכל מקום בעולם. מעלה ויותר גבוה. כיף נמחה, עפים על גב הרוח. קונקסוני! אבא, אני כאן. אני מצטער ממש. אני מקווה שאת לא כועסת על אבא כי הוא דיבר בטלפון. אני דווקא בסדר. טסתי מסביב לעולם, וזה היה די כיף. בלי פרטים. או שכולם ירצו לטוס. כן, אני בטוח שכן. זה נשמע נפלא. את יודעת, אחרי כל המסע הזה את בטח רעבה מאוד. מוכנה לחזור הביתה? אני יודע שאני מוכן. זו הבת שלי, ואני שוב מצטער. אני השגחתי עלייך כל הזמן והיית ממש אמיצה. אני גאה בך. השתדלת להסתדר בכוחות עצמך. כל הכבוד. כן, טוב. אני טייסת די טובה. ברור שכן. בפרק הבא בקונקסוני וחברים. אבא, אני יכולה להיות גיבורת על גם אם אני לא רוכבת על אופניים? מה דעתך? שננסה את זה עוד פעם. קדימה, תמיד תהי גיבורת העל שלי. בואי נשדרג את הכוחות שלך. תישארי רגועה, אני כאן מאחורייך. בסדר, אבא. אבא, הצילו! הצלה! שוב נפלתי. אני לא מסוגלת, אין לי שום כוחות על. מה? היי, כולם נופלים לפעמים. העיקר הוא לקום חזרה, זה המפתח. נו, את מוכנה לרכוב שוב? תני לי כיף לצוות קונסוני. כן, כיף! כיף! אני מוכנה לזה.